אורן אור ביטון, אורן הוא לוחם ומפקד לשעבר בימ"ס איו"ש, הוא חיל לוחמה בטרור. אתמול באמת היה רגע באמת של הרבה מאוד התקלויות כאלה, וצריך אולי להסביר לאנשים, כי אנשים לא מבינים, עוד מעט ייצאו שמות ויהיה קשה לקבל, איך יכול להיות שזה קרה? אני רוצה, ואני היום, אני היום הסברתי את זה לילד שלי, אמרתי לו, גם אם אתה מהכוח הכי מיומן, הכי מיומן, שאתה מגיע לתוך אזור שמחכים לך בו, ומחופרים, ועם נשק וכו', אתה לא חסין מכדורים, ולכן גם הלוחמים הכי גדולים של הימם אתמול נהרגו, ושוב, אני אומר, עוד בשורות איוב לפנינו. אז קודם כל, צודק, אני... הלוחמה בטרור, כל הנושא של לוחמה בטרור זה נושא של טיימינג. זה תגובה שחייבת להיות מהירה, ופה לא הייתה תגובה מהירה. פה הכוחות נמצאו במיטותיהם, עם התחתונים, לא מוכנים. הייתה... רגע, רגע, זה לא קשה, זה המוצבים, אני מדבר איתך על הרגע שאחרי, שמזיקים את הכוחות המיוחדים. אגב, ומה זה במוצבים? הם לא הייתה אזעקת, לא הייתה אזעקת, לא הייתה אזעקת מוצב, כאילו... אבל מה שאני רוצה להגיד זה שהלוחמים כאן שהגיעו ראשונים לתוך היישובים, נלחמו בחירוף נפש, ביחסי כוחות, אני חושב, עשירית, מהכמות של המחבלים שהיו שם. הם נלחמו בחירוף נפש, תיארו בית-בית, ונהרגו עם מיטב לוחמנו, אם זה משלדג, אם זה מדובדבן. בכל היחידות המובחרות של הצבא, ולוחמים ואנשים שהתנדבו גם בדיוק. אנחנו מזה שנים נוטים לזלזל באויב, שזה החמאס, ואני לא פעם ולא פעמיים שמעתי מבכירים שאמרו שאת מיטב המודיעין והכוחות להפנות לחיזבאללה ופחות לחמאס, כי החמאס לא מהווה עבורנו איום. ואני רוצה לומר שהחמאס הוא האיום העיקרי. פה, כרגע ובמצב הנוכחי, אנחנו חיים להשמיד אותו מהשורש. ואין, צריך להפשיל שרבולים ולהפעיל את כל הכוחות ואת כל הידע שיש לנו ואת כל היכולות שיש לנו, ולא למהר להכניס כוחות רגליים לתוך עזה. אוקיי, אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לשאלה הזאת. במרחץ דמים יותר גרוע ממה שהיה. אנחנו נגיע לעניין הזה, לשאלת המלחמה. בכניסה, כשאנחנו מדברים על כניסה, קודם כל אין ספק שצריך למוטט את החמאס, גם בארץ את המנהיגים שלהם וגם בחו"ל. הבעיה העיקרית היא, זה החטופים, זה כמות החטופים, הילדים, האזרחים. לא ממוטטים אף אחד בשלט רחוק ובסטנדר. אני רק רוצה רק להגיד משהו, שהעניין הוא... בלהיכנס, זה בעקבות החטופים שיש לנו שם, שהם עלולים להיפגע, והם עלולים להיפצע. צריך לעשות כאן עבודה... הכניסה היא לא בגלל החטופים, אבל אנחנו צריכים לחלץ. היא לא בגלל החטופים, היא בגלל שלא עשינו את זה מוקדם יותר, ועכשיו צריך לעשות את זה אחרת. אבל עכשיו אנחנו עם חטופים. נכון, אבל לא בגלל זה נכנסים. נכנסים בשביל... להסיר את האיום של החמאס. והדרך להסיר איום של ארגון טרור, היא למוטט אותו. אין דרך... אוקיי, והנה הוא מומחה בלוחמה טקטית, בעניין הזה. מה באמת באירועים כאלה, וזה יהיה... זה נשאל אותך, אתה חושב שיש צורך במה? במחשבה בכניסה לזה. איך אתה רואה, נגיד, את צוק איתן? השתתפת, אני מניח, מכיר את הטול מצוק איתן? השתתפתי באינטיפאדה הראשונה, לא בצוק איתן, באינטיפאדה הראשונה. עבדנו בתקופה הזו כיחידה מאוד מצומצמת, מאוד קטנה. ועבדנו בעיקר על מחבלים שהיו בשטח, אינדיקציות ממוקדות. זה לא דומה ל... זה עבודה אחרת. רגע, אני רוצה... יש לי לספר משהו לגבי בני ערובה. אתמול, בשעה 8:30 לערך, קיבלתי שיחת טלפון בהתלחשות, אני מתחת לטנק, תציל אותי. אני אומר, הלו, מי זה? אני לא מזהה את המספר הטלפון. קיבלתי את הטלפון שלך, אמרו לי שאתה יכול להציל אותי. אני מנסה לברר פרטים, מסתבר שזה אחד מהמבלים שם, שחטף כדור בכתף, רסיסים בראש, נסע עם הרכב, הגיע למוצב, חשב שהוא מגיע למוצב, הגיע למוצב, ראה חיילים, בא להיכנס למוצב, ירו להם ברכב, פרק מהרכב, רץ מתחת לטנק, נשכב והתקשר אליי, אחרי שאמרו לו להתקשר אליי. אני ניסיתי לעלות, הגעתי לקצין האג"ם של עזה, התקשרתי לכל מי שאני יכול, אמרו לי, אין שום בעיה, שלח לנו את המיקום. שלחתי את המיקום, אמרו לי, אנחנו שולחים עליו את שלדג, שולחים אליו את כוחות הצנחנים במוסק, שולחים ושולחים, ככה זה לקח מספר שעות. שלחתי הודעה לקובי שבתאי, כי אני מכיר אותו מהשירות שלנו ביחידת המסתערבים, אמרתי לו, קובי אחי, יש כאן מקרה דחוף ומדמם, אנחנו נמצא את עצמנו כמו מתחת יוסף 2. קובי אמר לי, אורן, שלח לי את המיקום, שלחתי, עם הזמן עבר,
הבן אדם יש לי את הקלטת שלו כאן, הוא מתחנן ובוכה והוא נפרד מאיתנו. ואז אני מתקשר לקובי לקראת הערב, אני אומר לו, קובי, הבן אדם עומד למות. ואז קובי אומר לי, שלח לי מיקום שוב, אף אחד לא טיפל בזה. אמרתי, אף אחד לא טיפל בזה, הבחור הולך למות. אמר לי, אין שום בעיה. תוך שעה הבן אדם חולץ, כוח של, של דובדבן הגיע אליו, חילץ אותו, הוא אחרי ניתוח בבית חולים, היום התקשר אליי, הוא אמר לי, אני לא יודע, אני רוצה לחבק אותך, נשק אותך, אני לא יודע איך עשית את זה. אמרתי, אני לא עשיתי שום דבר, אני הייתי השליח באירוע. קודם כל, התחיל בבנק מטרות חיסונים בארץ ובחול. אז בנקים מטרות, רק על הבנקים האלה, הם לא נגמרים אף פעם, זה בנקים שבקשה. לא, לא, אבל זה הכל במקביל, צריך להבין, יש כאן הרתעה בעניין הזה. דבר שני, אנחנו כן יכולים לשטח מבנים, אנחנו כן יכולים להתקדם פנימה ולכבוש חלקים מסוימים בעזה, ולא את כל עזה, לא חייבים לכבוש את כל עזה. אבל כן צריך להראות... אבל מה לא פרופורציונלי, מה לא מידתי? אני רק רוצה לומר שצריך לשים לב שהחיזבאללה מחכה לתנועה שלנו פנימה, על מנת שהוא יוכל להמשיך. יהיה כאן אירוע רב-זירתי. אנשים מזלזלים בצפון, אבל הצפון זה אירוע מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, אני לא מבין את הקטע הזה שמחבלים עדיין ממשיכים להיכנס פנימה ולחמש את החברים שלהם כאן בפנים. אני לא מבין את הדבר הזה. יכול להיות שיש לנו כאן גם מנהרות פנים הארץ ואנחנו לא מודעים לכך. אנחנו יודעים כמה שבועים יש לנו. יש לי חבר ששני הילדים שלו, כן, שני הילדים שלו, הבת שלו דיברה איתו בטלפון, אמרה לו, אבא, נפגעתי, אני פצועה. והבן שלו ראה תמונה שהוא בעזה, הבת נעלמה מהרדאר, יש לו מיקום, הוא הגיע לשטח, הוא אמר לקצינה עוד בצהריים, תנו לנו להיכנס לחלץ את הילדים שלנו. הם לא נתנו להם להיכנס, ויכול להיות שמתו שם עוד הרבה, הרבה, הרבה אזרחים שמאיבוד דם, או מכל דבר אחר שנרגו שם. וחבל, חבל, אני אומר חבל, היה כאן פשלה רצינית. בוא נשמע את ההקלטה, בבקשה. בבקשה, אחי, תעשי משהו, מתחנן. מתחנן, תעשי משהו, אחי, למה לא באים, למה? זה היה הקטע האחרון שהסוללה כבר הסתיימה. הוא היה באפיסת כוחות, ואני כבר פה לא אכלתי והמשכתי והתקשרתי. ובאמת, אני רוצה לומר לקובי שבתאי, תודה רבה. תודה רבה לך, קובי, על היוזמה, על זה שאמרת לי, שגר לי את המיקום, ואני שולח צוות לחלץ אותו, ושהגיעו עליו, שאלו אותו, מי אתה? מה אתה? הוא, לא, הוא אמר להם, למה אתם שואלים? הוא אומר, כי מלמעלה, אנשים מאוד מאוד מלמעלה, שלחו אותנו לחלץ אותך. ואני שואל, אם הוא לא היה מתקשר אליי, אני אומר לכם בוודאות, הוא היה מת מאיבוד דם או מאיבוד הכרה, או כל דבר, כי הוא ממש אוקיי. איבד דם. אז אני אומרת לכם... וכואב הלב, יש לי את התכתובות איתו, אני שאני לכם מסביר לו איך לעשות חטא עין, איך לחסום את הפצע. אני אמור להתעסק בדבר הזה. תקשיב. אני בסך הכל הייתי בחופשה, תקשיב, שזה את... נפל עליי כרעביון בעיר.